עכשיו הייתה בעיה אחת, אף אחד לא יודע מי זה איסם סרטובי. שם בלתי ידוע לחלוטין. ואני, לפני שהמשלחת יצא, אני ביליתי לילה בלבוא על כל הספרים שהיו לי על אשף, ואני חושב בארבע או חמש בבוקר מצאתי את השם. והסתבר לי שאיסם סרטובי הוא ערבי יליד אקו שגדל בעיראק, למד רפואה באמריקה, הפך למנתח לב נחשב, חזר לארץ במלחמת ששת הימים, הקים ארגון פדאיון משלו, הסתכסך עם ג'ורג' חבש עם החזית העממית, היה להם קרב יריות באמן, ואחר כך החליט להצטרף לפתח וכל הארגון שלו התמזג עם פתח, של ערפאת. אז אני מוקדם בבוקר עוררתי את מתי פלט, טלפנתי לו וסיפרתי לו את כל הפרטים, אלה שלפחות יודעים איך משהו מהאיש שהולכים להיפגש איתו. טוב, הם הלכו לשם. נפגשו עם המראה, הוסכם שהמראה שכל הפגישות האלה יהיה אדם ששמו ארי קוריאל. אני חושב שפה נצטרך לעשות הפסקה ולהגיד מי זה קוריאל, משהו חשוב בסיפור הזה. ארי קוריאל היה יהודי מצרי, וכמו הרבה יהודים במצרים, היה ממוצא איטלקי, ספרדי-איטלקי. שישבה כמה דורות במצרים, עשיר, משפחה עשירה, אינטלקטואל, כזה עם משקפיים עבים, והוא הקים את המפלגה הקומוניסטית הראשונה במצרים, שהתפלגה אחר כך עם כמה מפלגות קומוניסטיות, ומכיוון שהיו יותר מדי יהודים במפלגה האחת, הלא יהודים הקימו מפלגה שנייה וכן הלאה. קוריאל היה אחת האנשים חדי המוח ביותר שפגשתי בחיים. אדם עם מוח כמו סכין גילוח. כל ויכוח איתו היה תענוג. והוא הקים, קוריאל, יום אחד עבד נאסר, בשנות ה-50, 54, 5, 6, משהו כזה, הוא מתח ביקורת על עבד נאסר. אז עבד נאסר הקים את כל הרשימה הזאת וגירשו אותם ממצרים, מכל הקבוצה. כולם קומוניסטים עשירים, את עשירים מאוד, התיישבו בפריז וסגסגו מבחינה כלכלית, חוץ מקוריאל כמובן, והם הקימו בפריז משהו שקשה מאוד להגדיר אותו, קבוצה של יהודים מצרים, כמעט כולם עשירים מאוד, יזמים, סוחרים ודברים, אנשים כאלה, שהקימה מין משרד חוץ פרטי למהפכנים בעולם. הם, ידיים שלהם היו במהפכות בכל רחבי תבל, מדרום אפריקה, מאבק נגד האפרטהייד, מלחמת השחרור האלג'ירית, בכל מקום. היה להם כסף, ושליחי כל התנועות האלה שבאו לפריז היו בני חסותם, והם מימנו אותם. והם היו, מבחינה פוליטית, בעניינים של ישראל, הם היו קומוניסטים,